לכם וערב טוב, אנחנו כאן עד השעה 6:30 עם כל ענייני היום. אחרי סוף שבוע מותח במיוחד, יש נשיא נבחר חדש לארצות הברית שייכנס לתפקידו בעוד חודשיים, ג'ו ביידן. הנשיא הנבחר התייצב לעצרת ניצחון בדלאוור והושיט יד ליריביו הפוליטיים ואמר, אני דמוקרט גאה, אבל לשלוט כנשיא אמריקני עבוד קשה גם עבור מי שלא הצביע לי. בואו נראה. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify. Who doesn't see red states and blue states, only sees the United States. And work with all my heart, with the confidence of the whole people, to win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. It's about people, and that's what our administration will be all about. כן, ומצטרף אלינו עכשיו אריאל שנבל, פרשן לענייני ארצות הברית, מקור ראשון, שלום, ערב טוב. ערב טוב איקל, מה שומע? אני בסדר גמור, אז הנשיא טראמפ עוד לא הודה בניצחון, זה צפוי לקרות בימים הקרובים או אולי לעולם לא? טוב, בעידן טראמפ, שאומנם מגיע לקיצור, אבל אנחנו עדיין עד ה-20 בינואר בעידן טראמפ, קשה מאוד לדעת מה הוא יעשה, אבל אין לו באמת, זאת אומרת, אם זה יקרה או לא, אם הוא יודע בהפסד או לא, ימיו ספורים, יש מאבק משפטי שהוא עושה, וזה בסדר גמור, יש לו את כל הדברים, אבל זה לא תקדים 2000, זאת אומרת, כולם מכירים כבר בעל פה את שנת 2000, שבהם בית המשפט העליון העניק את הנשיאות לג'ורג' בוש הבן, על פני אל גור, אבל אז זאת הייתה מדינה אחת עם הפרש של 530 קולות, פה אנחנו מדברים על 5 מדינות עם עשרות אלפי קולות. כן. אז נכון שגם כמה עשרות אלפי קולות בודדים במדינה של 330 מיליון זה על הקסקס, ונכון שטראמפ השיג הישגים מאוד מאוד גדולים, תכף נדבר עליהם כי זה מאוד חשוב, אבל זה לא משהו שאין שום סיכוי שטראמפ כן. יצליח לנצח 5 מאבקים. אז בוא באמת תנסה להסביר לנו, אריאל, לאן זה הולך מכאן בישורת המשפטית. מה הסיכויים בכלל שטראמפ לנצח את הדבר הזה בבית המשפט? טוב, אז אפשר להעריך את הסיכויים האלה בעשירית אחוז. זאת אומרת, זה לא באמת משהו שקיים. כן. כי כמו שאמרתי, אין לו מאבק משפטי אחד. יש לו 5 מאבקים משפטיים ב5 מדינות שונות, שבכל אחת מהן יש מערכת בחירות שונה, ובכל אחת מהן הטענה שלו היא שונה. אנחנו לא ניכנס, אין זמן כדי להיכנס לכל הפרטים, כן. אבל המאבק שלו בפנסילבניה הוא לא המאבק שלו בג'ורג'יה, וגם אם בית המשפט יקבל את הטענות ויעשה בחירה עדיין צריך המון המון קולות כדי שהוא יעקוף את ביידן. וזה לא יקרה. אבל יש דבר נורא נורא חשוב, אתם הראיתם את הנאום של ביידן על האיחוד וכל מיני כאלה. עכשיו בואו, זה מאוד מרגש ומזל טוב לנשיא הנבחר, אבל יש פה כבר עניין פוליטי מאוד מאוד חשוב. זה נכון שביידן נבחר לנשיאות, אבל הניצחון הזה הוא ניצחון עם הרבה כוכביות ועם הרבה הסתייגויות, וניצחון חמוץ, ולא בגלל טראמפ. המפלגה הדמוקרטית, מעבר לזה שהיא הצליחה להכניס נשיא לבית הלבן, אחרי קדנציה אחת של 4 שנים, שזה באמת הישג מאוד מאוד יפה, בכל שאר הדברים בבחירות האלה, בחלקם חשובים מאוד, היא נכשלה. זאת אומרת, היא לא הצליחה להפוך את הסנאט, יש לנו בינואר, ב-5 בינואר, היו לנו 2 מרוצים סופר חשובים בג'ורג'יה, רק אם הדמוקרטים יצליחו להפוך את 2 נכון. המרוצים האלה, יהיה להם רוב בסנאט, מה שלא סביר. בבית הנבחרים, הבית התחתון של הקונגרס, הם ציפו להפוך מושבים, אף מושב רפובליקני לא הוחלף בידי דמוקרטי, ולעומת זאת ההפך קרה. וגם נקודה מעניינת היא שהמדינות שבהן טראמפ ניצח ב-2016, הם בדיוק המדינות שבהן הוא הפסיד השנה, כלומר, וויסקונסין, פנסילבניה, אריזונה, ג'ורג'יה.
נכון, מה שנקרא המדינות הסגולות, המדינות המתנדנדות, אנחנו רואים שהן משנות את עצמן תוך כדי תנועה. זאת אומרת, אם לפני 10 שנים כולנו ידענו שאוהיו היא למשל מדינה מתנדנדת מאוד חשובה, וגם איווה למרות שהיא קטנה, אז אנחנו רואים שהמדינות האלה הולכות ימינה והן לא מתנדנדות, ולעומת זאת מדינות כמו ג'ורג'יה וכמו אריזונה שהיו אדומות הופכות להיות. זאת אומרת, יש שינויים כאלה ואחרים שכמובן נובעים משיקולים דמוגרפיים, ובאמת בפנסילבניה, ויסקונסין ובמישיגן האוכלוסייה מאוד צמודה. אז בוא באמת, אריאל, בואו נצפה ביחד בקטע שבו קמלה האריס, סגנית הנשיא המיועדת, מדברת עם ביידן אחרי השחייה. בואו נראה. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. אז היא בוחרת לשתף דווקא את הקטע שהיא ככה בבגדי ספורט אולי, בפארק, בלי כל החליפות, והיא, יש לומר, האישה הראשונה שנפצה את תקרת הזכוכית, ותהיה סגנית הנשיא האישה הראשונה בבית הלבן. לחלוטין, רגע אישי מאוד מרגש, ואין לי ספק שלהרבה נשים בארצות הברית מדובר ברגע מרגש שקצת מחפר על ה... על האכזבה הבאמת בלתי ניתנת להבנה בכלל שהייתה להמון המון נשים, כמובן רובן ליברליות ודמוקרטיות, כן. ב-2019, כשהיה בטוח שכולם היו בטוחים שהילרי קלינטון הולכת להיות הנשיאה הראשונה, אז עכשיו יש לנו סגנית נשיא, ולא סתם סגנית נשיא. ומבחינתם שם בארצות הברית זו גם שמחה כפולה, כי היא מה שנקרא woman of color, היא בת למאגרים מאודו וג'מייקה, כלומר יש לה ערך מוסף גם במובן הזה. נכון, ובעל יהודי, ואם אנחנו מדברים על המיעוטים, אז דווקא בבחירות האלה, טראמפ לא התכוון לזה, אבל הטראמפיזם, שכנראה לא ילך יחד עם טראמפ, הביא משהו מאוד מעניין למפלגה הרפובליקנית, שגם היא נותן לה אופק. והוא, טראמפ הצליח, שוב, הוא לא כיוון לזה, אבל זה מה שקרה בפועל. אם אנחנו מדברים על מיעוטים, אז כולנו יודעים שהמפלגה הדמוקרטית היא מפלגת המיעוטים, אבל בבחירות 2020 אנחנו רואים הצבעה דמוגרפית מאוד מעניינת, שבה הרפובליקנים מצליחים להרחיב את האוהל שלהם. אנחנו רואים היספנים, גם מקובה, אבל גם ממקסיקו, תופעה מאוד מעניינת. היא קורית כמה שנים לאט, אבל הפעם היא קרתה, מה שנקרא, ביג טיים. אנחנו רואים... כי בעצם ההיספנים והלטינים חוששים מהחזרה הזו לסוציאליזם, והם בוחרים בטראמפ ממניעים כלכליים. אז זהו, יש את ה... כאן אנחנו כבר נכנסים לתוך הרזולוציות של לאיזה היספנים אנחנו מדברים, שזה עניין שאפשר לדבר עליו שעה שלמה, אבל זה לא רק הקטע הכלכלי שבעיקר בולט בפלורידה אצל הקובנים והסוציאליזם שהם באו מקובה, אלא רוב ההיספנים, גם לא הקובנים, הם קתולים, ויש להם משפחות גדולות, וערכי המשפחה שלהם, הערכים שלהם, הם ערכים הרבה יותר שמרנים, שלכאורה אמורים להתאים הרבה יותר למפלגה הרפובליקנית, והעובדה שהם הם, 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 היו נחשבים כמצביעים שנמצאים בכיס של המפלגה הדמוקרטית, נובד מאותם מיעוטים. עכשיו, ברגע שנהיה דור שני ושלישי של ההיספנים האלה, שמתארים בחיים האמריקאים ונהיים בורגנים וכאלה, פתאום הם אומרים לעצמם, רגע, שנייה, אנחנו כבר לא בקבוצת מיעוט מסכנה, אנחנו כבר 24% מאוכלוסיית ארצות הברית, אפשר להתחיל ולהטיץ החוצה ולראות למי אנחנו באמת מתאים, והערכים שלהם הדתיים שולחים את חלקם למפלגה הרפובליקנית, וזה בעצם... שזה באמת מעניין. אבל כן מעניין אותי לשאול אותך לסיום אולי עוד שאלה לקמלה האריס, כי כולם אומרים לנו שג'ו ביידן הוא לא קיצוני כמו אובמה, הוא הרבה יותר פרו-ישראלי, אבל קמלה האריס כן מתראיינת לערב אמריקה, ושם נוקטת בגישה קצת יותר קיצונית בעניין הסכסוך הישראלי-פלסטיני, שמדינות לשני עמים. האם ממנה ישראל צריכה לחשוש?
כל מי שחושש מהרעיון של קמלה האריס לערבי עם אמריקה, מוזמן לראות קטעי יוטיוב שלה, ויש לא מעט, כשהיא נואמת באיפאק. זאת אומרת, יש רק שתי מפלגות בארצות הברית, וגם המפלגה הדמוקרטית וגם המפלגה הרפובליקנית צריכים לפנות לקהל מאוד מאוד רחב, וגם במפלגה הדמוקרטית יש קצה שמאלי ויש קצה ימני, וקמלה האריס כשהיא מדברת עם ערביי אמריקה היא מדברת בטון אחד, וכשהיא מדברת עם יהודי אמריקה היא מדברת בטון שני, והאמת נמצאת איפשהו באמצע. ככל שאני מכיר את ההיסטוריה גם של ההצבעה שלה וגם של העמוק שלה, ובוא נזכור שבעלה יהודי, ויהודי באמת, לא, זאת אומרת מישהו שגאה ביהדות שלו, מבחינת ענייני פנים היא באמת פרוגרסיבית וכאלה, מבחינת ענייני חוץ לדעתי אין לנו מה לדאוג. זה לא יהיה טראמפ, אבל זה גם לא יהיה אובמה, זה יהיה לדעתי כהונה שיותר מזכירה את הכהונה של ביל קלינטון, שהיה גם נשיא דמוקרט. כן, ימים יגידו איך הם התנהלו עכשיו עם כל הסוגיה האיראנית והסנקציות. אנחנו נחכה ונראה. אריאל שנבל, מקור ראשון, תודה רבה לך. תודה. תודה לך, ערב טוב. לעניין הבא, הפלסטיני ניסה לדקור חיילים הבוקר בצומת אל-פוואר שבהר חברון. הוא נורא על ידי חיילים במקום ופונה לבית החולים סורוקה בבאר שבע, כשמצבו בינוני. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה עם הפרטים. שלום ליטל, ואחר הצהריים טובים לך. זה קורה בפעם השנייה בפרק זמן של 3 ימים, כאשר מחבל מגיע עם רכב. הבוקר הזה זה קורה סמוך לשעה 8, כאשר המחבל הזה מבחין בסיור של צהל גדוד 601 שהם מפטרלים שם לאורך הגדר ולאורך המעברים באזור דרום הר חברון, אזור צומת אל-פואר, וכאשר הוא יוצא מן הרכב שלו הוא שולף סכין, שועט לעבר החיילים, מנסה לדקור את אחד החיילים. אלו ממהרים לראות 3 כדורים לעבר פלג גופו התחתון לאחר שהם רוצים לעצור אותו. מי שזה לא נענה להם, הוא ממשיך לקרוא קריאות אני רוצה למות ולבצע פיגוע למען האל, הם יורים לפלג גופו העליון ומנטרלים אותו. ולהזכיר לך ליטל וגם לצופים שלנו הערב הזה, זה קורה בדיוק 3 ימים אחרי אירוע מאוד דומה שקורה בחטיבה המרחבית של שומרון באזור שכם, כאשר מחבל מגיע אז עם כלי רכבו, יוצא עם אקדח במקרה ההוא שם, שוטר של הרשות הפלסטינאית, יורה לעבר חיילים מגדוד 12 של גולני. ברוך השם, הפעולה המהירה, גם הבוקר הזה וגם הפעולה של חיילי גולני ביום חמישי האחרון, מצליחים בסופו של דבר לעצור את המחבלים ולנטרל אותם. אבל זה בהחלט מלמד על איזושהי מגמה, ומצד שני על התובנה וההבנה והיכולת המאוד גבוהה של חיילי צה"ל, גם בגזרה הדרומית של חברון הבוקר הזה, גם בגזרה המרכזית של שכם ביום חמישי האחרון, גם תופעה שהולכת ומתעצמת, ייתכן אומרים לי גורמי ביטחון, נצטרך לבדוק את זה בימים הקרובים, אבל בכל מקרה, שתי פעולות מאוד מוצלחות של חיילי צה"ל, ברוך השם שבשני האירועים הללו אין נזק, וברוך השם גם אין נפגעים בקרב כוחות. תודה רבה לך, קובי. אנחנו לעניין הבא, הושלמה ההיערכות להפעלת מעבדות הקורונה בנתב"ג. המעבדות יחלו לפעול בימים הקרובים. לפי גורמים בענף התעופה, נוסעים יוכלו להיבדק באופן מהיר וזול יותר ממה שמוצע כיום. ומצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום וערב טוב. מיד נעסוק בבדיקות המתקדמות, אבל קודם, רעידת אדמה במשרד הבריאות. המשנה למנכ"ל המשרד, איתמר גרוטו, מודיע על התפטרותו. כן, למעשה אלו הכותרות המשמעותיות הערב, לאחר שאחרון הנפילים, אחרון האנשים שהובילו את המגפה, את המאבק במגפת הקורונה בגל הראשון, איתמר גרוטו, זה שבעוד בינואר יצא ליפן לפרינס דיימון המפורסמת, הספינה שהביאה איתה את הישראלים שחלו בקורונה, הישראלים הראשונים שחלו בקורונה, הוא מודיע היום לשר הבריאות ולמנכ"ל המשרד שהוא מבקש להתפטר אחרי 13 שנים בתפקיד. הוא אחד האנשים המשמעותיים, אולי אפשר לומר, עם הניסיון הרב ביותר בהתמודדות בקורונה, והוא פשוט מרים ידיים ואומר, חברים, אני סיימתי. בתקופה האחרונה היינו יודעים ללא מעט התבטאויות שלו, וגם אירועים שבהם חזינו בוועדת הקורונה בכנסת, ועדת החוקה, כיצד הוא נשבר כאשר הוא זוכה למתקפות, ונדמה היה שהמהלכים האחרונים שנקטו בהם במשרד הבריאות, וגם הקו החדש שהוביל פרופסור חזי לוי, גם פרויקטור הקורונה, ובכלל כל המערכה האחרונה. זה מעניין שהוא עושה את זה דווקא עכשיו כשנתוני התחלואה בירידה דרסטית. את יודעת, יש שיאמרו שבמשרד הבריאות אומרים לי שאנחנו כבר בכניסה לגל השלישי.
כך שאפשר לדעת מה קורה עכשיו, אפשר לדעת לאן זה הולך, ולפי גם הביקורת הציבורית, גם התחושות הציבוריות שמאשימות את בכירי משרד הבריאות בכל בעצם. היום בכפי התחלואה, בחנויות הרחוב, בבתי הספר, בכל היבט, משרד הבריאות הם אלו שהופכים להיות שק החבטות, כי הם אלו שבעצם צריכים לבוא ולומר לא. ולכן זה השלב שבו גם איתמר גרוטו, אחרי שבוע של החופשה שהוא לקח, מודיע, חברים, אני סיימתי. כאמור, מדובר באחרון מכל הסדרה הניהולית שניהלה את המגפה בגל הראשון, מהדובר אייל בסון ועד מנכ״ל המשרד, מי זה המנכ״ל, כבר שכחתי, ברסי וסדצקי וליצמן ובפצ'יק שהיה עוזר. נכון, בעצם שורה ארוכה שפשוט הגל השלישי של הקורונה מגיע, יגיע, בתקווה והוא לא יגיע, לסדרה ניהולית חדשה לגמרי עם חזי לוי, עם הפרויקטור חדש נחמן אש ועוד בכירים, שרון אלרועי, וגם ככל הנראה מן הסתם דובר חדש וגם מחליף לממונה, לסגן המשנה למנכ״ל. כן, אז בוא באמת, יאיר, נדבר על הפתיחה של המעבדות בנמל התעופה בן גוריון. למעשה משרד הבריאות עוד לא אישר סופית את פתיחתן, אז מתי זה צפוי לקרות? הוא בעצם צריך לעבור סדרה של הליכים כדי לבדוק שהתוצאות והבדיקות באמת מאומתות והמערכות מחויילות. למעשה זה אחד מהדברים הכי אקוטיים בתקווה באמת ויחייבו את החוזרים ארצה להיבדק לקורונה. אנחנו יודעים לומר שרק בשבועות האחרונים, בשבועיים וחצי האחרונים, יותר מ-16,000 בני אדם ישראלים יצאו מישראל, חזרו מטורקיה לישראל, מרביתם ערביי ישראל, שחזרו ללא בדיקות קורונה, ללא שמחייבים אותם, אוכפים את הבידוד של להם, ואנחנו יודעים שיותר מ-100 בני אדם חזרו חולים בקורונה מטורקיה, ואנחנו רואים במקביל את העלייה בתחלואה בחברה הערבית ומבינים שיש לכך קשר משמעותי. בעצם האפשרות של פתיחת המעבדות הקורונה לא רק יאפשרו לנו למי שרוצה לצאת מישראל להיבדק לקורונה במחיר מוזל ולקבל את השירותים הללו בשדה התעופה, אלא גם למי שחוזר מישראל יהיה אפשר, אני מקווה, שיחייבו אותו להיבדק גם כאן מיד עם חזרתו וגם אחרי 5 ימים לפי המתווה החדש, כי חלק מהניסיון לקצר את ימי הבידוד, אחרי 5 ימים ואחרי 10 ימים. כן, אז כמו באמת, כמו שאמרת, מאות של אנשים שחזרו חולים בקורונה מחול, ובמקביל חנויות הרחוב נפתחו היום, בינתיים במרכזים המסחריים זוהמים. כן, בוודאי. בעצם ההחלטה הייתה רק לפתוח בחנויות רחוב, במתחמים שהם לא יותר מ-20 חנויות. זה אומר שהביגים לכאורה היו צריכים להישאר סגורים על פי התקנות, גם מרכזי הפאוור סנטר והקניונים שנשארים סגורים. יש על כך ביקורת, כי ברגע שפותחים את המסחר, אז כולם רוצים להיפתח. זאת אומרת, קשה מאוד להסביר, ואתה אומר למה זה כן וזה לא, ובעצם כולם רוצים להיפתח. אני רק מזכיר שההחלטה על פתיחת חנויות הרחוב התקבלה בניגוד לעמדות משרד הבריאות, חששו מאוד מעניין זה. ובכל אופן נראה לי שמה שיותר מטריד זה דווקא החתונות ההמוניות ובתי ספר שחזרו לפעול. אנחנו יודעים לומר על בתי ספר תיכוניים, ישיבות ואולפנות של הציונות הדתית, וגם תיכונים כלליים שחזרו ללמוד בלי בדיקות קורונה ובלי מעקב, וכבר שומעים על תחלואה במקומות האלה. כך שאם את שואלת אותי, וגם משרד הבריאות הרבה יותר מודאגים ממה שקורה בתחלואה בבתי ספר ובמקומות אחרים, ובהנחה וחנות הרחוב ישמרו על המתווה של עד 4 אנשים בתוך חנות, לכאורה זה אמור לעבוד אם תהיה אכיפה, אבל גם זה אנחנו ראינו בגלגולים הקודמים של המגפה, שאכיפה משמעותית לא הייתה, אלא דווקא במקומות הקלים יותר, איפה שאנשים חופשים, לא חופשים מסכות באוויר הפתוח, ופחות במקומות הבאמת נדרשים לאכיפה, ואולי קשים יותר. כן, וזה הזמן באמת שצריך להישמר בו, כפליים. יאיר קראוס, תודה רבה לך, תודה. בבקשה. ומצטרף אלינו עכשיו אמירי אביבי, מנכ״ל הביטחוניסטים, שלום וערב טוב. ערב טוב, איתן. אז דיברנו בתחילת המשדר עם אריאל שנבל על זכייתו של ביידן, כאמור, להיות הנשיא הבא של ארצות הברית, ואני רוצה להרחיב איתך קצת על ההשלכות הביטחוניות. איך אתה רואה את ישראל ביום שאחרי דונלד טראמפ? טוב, קודם כל זה יהיה מאתגר. דונלד טראמפ היה חבר אדיר של ישראל, הוא הבין לעומק את צרכי הביטחון שלנו, הבין גם את הצרכים הלאומיים שלנו, וזה שהוא הכיר גם ברמת הגולן, גם העביר את השגרירות לירושלים, וגם כמובן הכיר בזכויות הלאומיות שלנו ביהודה ושומרון. זה היינו מאוד, צריכים מאוד ממש משמעותי. לצבות את עצמנו שזה אמיתי, נכון? כן, אחרי כן, כל כך הרבה שנים מדהים. תחת ממשל אובמה, שיש כזה נשיא אוהד שמאפשר לנתניהו חופש פעולה, זה היה מדהים. זה מדהים, וצריך להבין שהמציאות השתנתה. זאת אומרת, ביידן, שהוא ייכנס לתפקיד, הוא צריך להבין שהוא לא יכול לחזור 4 שנים אחורה ולהתעלם ממה שקרה. אנחנו לא חוזרים אחורה.
ברגע שראינו את ארצות הברית מוכנה להכיר בכל הדברים האלה, אז אנחנו נעמוד על זה שההכרה הזאת תמשיך. השאלה אם באמת לא נחזור אחורה, כי ראינו את הרעיון של קמלה האריס בערב אמריקה, והיא אומרת שם, אנחנו נפתח נציגות אמריקאית במזרח ירושלים, אנחנו נחזיר את הכספים שדונלד טראמפ לקח, כספי הסיוע לפלסטינים, כלומר כן עושה רושם שהולכים להיות שם צעדים שיחזירו אותנו אחורה. קודם כל יהיה מאתגר, אין ספק. אני לא חושב שמבינה עד הסוף, ברגע שתיכנס לתפקיד ותבין את האילוצים, אני לא בטוח שכל מה שחושבת עליו עכשיו בהכרח יקרה. ואני חושב שבאמת הדבר העיקרי שהאמריקאים יצטרכו להחליט בתור התחלה, זה עם איזה קואליציה מצטרפים. אובמה בזמנו בחר לתמוך באיראנים, ובחר לתמוך באחים המוסלמים ובקטר וכו'. נכון. ואנחנו מצפים ומקווים שהנשיא החדש יבחר בקואליציה הסונית ישראלית, המתהווה. כן, אז בוא באמת נצרף אלינו עכשיו על קו הטלפון את דוד אלחייני, ראש המועצה האזורית ערבות הירדן, יושב ראש מועצת יש"ע. שלום, ערב טוב. ערב טוב, גם לך ולצופים. כן, אז אתה ממש בשבוע שעבר אמרת כאן אצלנו שאתה מקווה שממשל טראמפ יתחלף. מה אתה אומר היום כשאתה שומע את מה שאומרת סגנית הנשיא המיועדת קמלה האריס, שהביעה תמיכה בפתרון שתי המדינות, תמיכה בהסכם הגרעין עם איראן? מה אתה אומר היום? אני קצת מופתע מהשאלה. למה? משום שראש הממשלה שלנו כבר ב-2009 הציע את הפתרון שתי מדינות לשני עמים. ראש הממשלה שלנו הוא זה שהסכים למתווה טראמפ, שלא רק דיבר על שתי מדינות לשני עמים, הוא גם מדבר על סרטוט לראשונה שבה מסרטטים את גבולה של אותה מדינת טרור פלסטינית על 70% משטחי יהודה ושומרון. כן, אבל לא שאלתי, אבל אלחייני, לא שאלתי את ראש הממשלה, שאלתי אותך, כי אתה זה שאמרת כאן שאתה מעדיף שממשל טראמפ יתחלף, אז אני שואלת אותך היום, כשאתה שומע את העמדות של קמלה האריס, שהיא בעצמה הצעירה באותו רעיון לערב אמריקה, שהם יעצרו את הבנייה ביהודה ושומרון, מה אתה חושב על זה? אנחנו התמודדנו בעבר עם נשיאים כאלה ואחרים. אני רק רוצה להגיד שמי שנתפס כממשל אובמה שהיה הגרוע ביותר, בנתונים העובדתיים שיש בידיים שלנו, בתקופת ממשלו של אובמה, הבנייה ביהודה ושומרון הייתה הרבה יותר גבוהה מאשר הבנייה בתקופתו של טראמפ. וגם הצמיחה הדמוגרפית, ויש קורלציה בין הצמיחה הדמוגרפית הבנייה, בתקופתו של אובמה הצמיחה הדמוגרפית הייתה בין 4-5%, והיא תנחה בממשלו של טראמפ ל-3.5%. זה דברים שרואים דרשני. בסופו של דבר, איך שאנחנו נתנהג כמדינה, איך שראש הממשלה יראה בתפיסה שלו, כך יבוא לידי ביטוי החיזוק של ההתיישבות. כן, אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר יש תמיד את אמריקה שנושפת באורפנו. אנחנו זוכרים איך אובמה לא אפשר יותר מדי בנייה שם ביהודה ושומרון. ומה שאני רוצה לשאול אותך זה, האם אתה מרגיש בנוח עם סגנית נשיא שאומרת שהיא מתכוונת לבטל כל אפשרות של סיפוח שטחים? זו עמדה אמריקאית ישנה, היא לא עמדה חדשה, היא לא הראשונה שאומרת את זה. ובכל זאת, ההתיישבות ביהודה ושומרון היא עומדת על 500,000 תושבים, והיא תמשיך ותגדל. זו כבר מציאות אחרת, היא לא יכולה לשנות אותה, ואני מקווה שהריבונות ביום מן הימים תבוא, ותהיה אך ורק אם מדינת ישראל תחליט, ואם ארצות הברית של אמריקה רואה את עצמה כידידת אמת שלנו, היא תצטרך לבלע במרכאות את הצפרדיה של הריבונות. כן, למרות שאתם נעמדתם על הרגליים האחוריות, נחרדתם מהעובדה שנתניהו הולך לקדם את תוכנית המאה ולהקים מדינה פלסטינית, והנה עכשיו עולה שם ממשל שדוגל בפתרון שתי המדינות, אז עכשיו זה כן נראה לכם? יותר קל לנו להיאבק, אני חושב זה גם הגיוני שיותר קל להיאבק עם תפיסה שמאוד מאוד ברורה, שמישהו שהוא נתפס בניגוד לדעתך, קל לנו להיאבק עם זה. קשה לנו להיאבק עם מי שמצטייר בידינו כידיד ומביא את השגרירות של ארצות הברית לירושלים ומקים ברמת הגולן, ואחר כך עוד תוקע לנו את מדינת הטרור הפלסטינית בלב ליבה של המדינה, ומסכן, שתסכן את ביטחונה של מדינת ישראל. ככה נראה את הדברים. דוד אלחייני, יושב ראש מועצת יש"ע, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לך.
כן, אמיר, כשאתה שומע את הדברים האלו של אלחייני, אתה מצליח להבין אותו? כי אני חייבת להודות שלא לגמרי הצלחתי להבין איך זה עדיף להם על טראמפ אם הם שואפים לסיפוח. לא, לא, ודאי שזה לא עדיף. והיינו עושים בחוכמה אם היינו מכילים ריבונות, ולא בגלל שמיד אחרי הריבונות הייתה קמה מדינת טרור פלסטינית. להערכתי גם לא הייתה קמה. היינו מכילים ריבונות, והמציאות הייתה משתנה לטובתנו בצורה בלתי רגילה, ומשם היינו מתקדמים הלאה. הרי מה אמרו לנו בסך הכל? תאכילו ריבונות, ומשם, הנקודה הזאת, תתחילו מסע ומתן. אמר נתניהו בצדק, שנפגשנו אותו כתנועה, הוא אמר, אני הסכמתי לנהל מסע ומתן על התוכנית של אובמה, אז על התוכנית של טראמפ, אני לא אסכים לנהל מסע ומתן, אבל למה לא לנהל אותה ממקום שכבר החלנו ריבונות? מעניין, אגב, מה יקרה עם תוכנית המאה הזו של טראמפ? כלומר, האם ינסו להמשיך מהמקום שבו הוא הפסיק, האם הם יכינו תוכנית חדשה לגמרי, ואיך ישראל צריכה להתנהל עכשיו בתוך הממשל הזה שרגיל קודם כל לדבר על פשרה, על מה ישראל מוכנה לתת ולא מה ישראל תקבל בתמורה. אז מה שאני מציע למדינת ישראל זה קודם כל להגיד, חבר'ה, זו התוכנית שצריכה להיות הבסיס למסע ומתן. לא צריך להסכים לכל מה שיש בתוכנית הזאת, אבל זה צריך להיות הבסיס. דבר שני, לנצל את ההזדמנות הזו, שיש עוד מדינות שלא עשו איתנו הסכם שלום, הם חיכו לראות מי יהיה הנשיא הבא. סעודיה עכשיו תבוא לביידן, תגיד לו, תשמע, אנחנו מגישים לך על מגש של כסף, הסכם שלום על מתשאות הבית הלבן. בוא תצטרף לקואליציה הסונית-ישראלית, אל תלך עם האיראנים ועם הטורקים. ובעצם יש פה הזדמנות להמשיך את הקו הזה, ואני מקווה שביידן יראה את היתרונות הפוליטיים שלו, כן. בלעשות עוד הסכמי שלום וללכת עם התוכנית של טראמפ, הגם שזו התוכנית של טראמפ, ולא ללכת אחורה למקום שאין מוצא ממנו. כן. אנחנו לא נחזור לדיונים על קווי 67. זה לא הולכת להיות תקופה מאתגרת מאוד לראש הממשלה. בהחלט. זה אין ספק. תת אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה. תודה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ראש הממשלה בנימין נתניהו ייפגש הערב עם ראשי יהדות התורה בניסיון לפתור את המשבר סביב הכנסות על הפרות ההנחיות הקורונה. מצטרף אלינו עכשיו ישראל כהן, פרשן פוליטי, קול ברמה, שלום ערב טוב. שלום ליטל. כן, אז לפגישה צפויים להגיע ליצמן וגפני, לאן זה הולך להערכתך? תראי, אני חושב שזה כן יגיע בסופו של דבר להסכמות, למרות שמדובר בנושא מורכב, והנושא הראשוני שעליו לפחות הם אמורים לדון זה העליית הכנסות למוסדות חינוך ולעסקים. יהדות התורה מלכתחילה ביקשה שזה יישאר על 5,000 ש"ח. כזכור, שר הבריאות יולי אדלשטיין וגם ראש הממשלה שגיבה אותו חשבו 20,000, 25,000, תלוי בקטגוריה, בסופו של דבר הוחלט על 10,000 ש"ח. בינתיים לא קידמו את החקיקה הזאת בכנסת, ולכן בדיוק הפגישה הערב כדי להגיע להסכמות. האם ראש הממשלה יהיה זה שיתקפל? האם החרדים יהיו אלו שיתקפלו? האם תימצא איזה נוסחה שמצליחה, מה שנקרא, גם לאכול את העוגה וגם להשאיר אותה שלמה? זאת השאלה הגדולה. צריך לזכור שבינתיים לפחות גם ביידן נבחר לנשיאות, וזה עוד מרכיב שיכול להשפיע על היחסים הפנימיים ששני הצדדים אולי לא רוצים ללכת לבחירות, לא נתניהו ולא החרדים. וגם נושא נוסף זה הסיפור הזה של חוק הגיוס, שבגץ קבע דדליין של 3 חודשים, וגם זה עומד על הפרק. אז ממילא הכל נכנס כבר לעיסה פוליטית אחת, והשאלה מה תהיה התוצאה. כן, מה באמת הם הולכים לדון בעניין חוק הגיוס שקיבל דחייה עד פברואר? תראי, בגדול ראש הממשלה מלכתחילה רצה שהחוק הזה יעבור כמה שיותר מהר, וגם החרדים כך, ודווקא מי שעיכב את זה או ביקש לפחות גם מבגץ ארוכה יותר ממה שהוא קיבל בסוף, יותר מ3 חודשים, חצי שנה, היה שר הביטחון בני גנץ, שחשב אולי שההמתנה והיא פירוק הממשלה בדרך לחוק הגיוס יביא אותו גם למימוש הרוטציה אחרי שהקיץ יעבור והחורף הבא, ולכן הוא בעצם קיבע כך. כרגע לפחות בגץ קבע דדליין של 3 חודשים. שוב, לא יודע עד כמה נתניהו, גם החרדים מבינים שזו תקופה בעייתית, התקופה הזאת של הקורונה והשיח, כן חרדים, לא חרדים, כן שומרים על ההנחיות, לא שומרים, זה הפך בעצם לקרע בתוך החברה הישראלית, ולהכניס פנימה גם את חוק הגיוס זה סיפור מורכב. מעניין יהיה לראות באמת אם יצליחו מה שנקרא
להגיע להסכמות בפגישה הזאת. הערכה שלי שזה לא יגיע לפיצוץ, אבל אי אפשר לדעת. בשבוע האחרון כבר ראינו את שני הצדדים תפסים על סולמות גבוהים. כן, נתניהו גם צריך בכל מחיר להשאיר את החרדים בצד שלו. כן, זה לפחות מה שאני גם חושב, אבל את יודעת, לפעמים המומנטום משתנה, לפעמים ההליכה לבחירות פתאום נראית יותר מוקדמת, ולכן גם דברים לא נשארים כפי שהם. ישראל כהן, פרשן פוליטי, כל ברמה, תודה רבה לך, תודה. בבקשה. לפי דוח של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, ישראל מדורגת במקום השמיני והמרשים יחסית מתוך 28 מדינות במספרי ההרוגים בדרכים ב-2019. אבל הדוח הזה התעלם מהמשוואות שערכה המועצה האירופית לבטיחות בדרכים, שלפיהן ישראל בתחתית, תחתית הטבלה ביחס למדינות ה-OECD. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין ניב יעקב, סמנכ"ל אור ירוק, שלום. ערב טוב ליטל. אז האם בישראל נהרגים בכבישים פי 2.5 ילדים מהממוצע באירופה, כך על פי הדוח האירופאי? כן, זה המצב, אבל לצערנו המצב עוד יותר גרוע למעשה. אנחנו ראינו בדוח הזה של הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים נתונים נכונים, אבל לא את התמונה המלאה. לצערנו המצב גרוע יותר, כמו שאמרתי, אם נדבר על ילדים, בדוחות של אותו ארגון ה-ETSC, המועצה האירופית לבטיחות בדרכים, ישראל מדורגת בשיעור הילדים ההרוגים, מכלל ההרוגים בתאונות הדרכים, במקום הראשון והגרוע ביותר. וואו. על אותן מדינות, אנחנו בראש הטבלה ולרעה ולא לחיוב. אגב, איך אתה מסביר את זה? ניסיתם לבחון את התופעה הזו? זו שאלה שצריך כמובן לשאול את הרשות הלאומית. מבחינת התופעה עצמה של שיעור הילדים ההרוגים, לצערנו זה משהו נמשך, זה לא משהו חדש. הילדים בישראל הם בסיכון מאוד גבוה, ואנחנו רואים את התופעה הזאת כמובן בכל המגזרים, אבל זה לא נעצר רק מילדים. אם אנחנו מסתכלים על השינוי במספר ההרוגים משנה לשנה, אם אנחנו בודקים את השינוי בין שנת 2018 לשנת 2019, גם שם ישראל במקום גרוע, במדינות אירופה הצליחו לרשום ירידה של 3%, מדינת ישראל בשנים 2018-2019, עלייה של 17%. כלומר, אנחנו רואים פה בעיה מאוד חמורה של ישראל ביחס לעולם. אבל בדקתם מה הסיבה? כלומר, האם זה ילדים שנהרגים בתאונות אופניים, קורקינט, רכבים? יש לכם איזשהו מיפוי של איפה הכי מסוכן בכבישים בשביל ילדים בישראל? כן, יש שני גורמי סיכון מרכזיים, אנחנו מסתכלים על אוכלוסיית הילדים בישראל. כמובן ילדים כהולכי רגל, הרבה פעמים לא רואים אותם, לא מזהים, ילדים שהולכים לבד, אם זה בחברה הערבית, את התופעה של תאונות חצר שבהם, תאונות שבהן רכבים נוסעים לאחור ודורסים את הילדים. בנוסף, נושא של ילדים שנהרגים כנוסעים ברכב, ואת זה אנחנו רואים הרבה פעמים ילדים שלא חגורים כמו שצריך, לא מעוגנים היטב במושבי הבטיחות, תופעה מאוד בעייתית שחוזרת על עצמה, וכמו שאמרתי, הדבר שהכי מדהים זה העובדה שזה לא משתנה. אם אנחנו ניקח לפני שנה, שנתיים או שלוש, אנחנו רואים שהמצב הבעייתי הזה נמשך. כן. וזה לנו גם לעובדה הפשוטה שאין באמת תוכנית לאומית, אין באמת מאמץ לאומי. אנחנו יכולים לראות עכשיו את נושא הקורונה כדוגמה להתגייסות. בנושא של תאונות דרכים, כל יום פחות או יותר בממוצע נהרג אדם, אנחנו לא רואים את המאמצים הנדרשים בנושא הזה מבחינת המדינה. שבאיזשהו מקום הקורונה והסגרים דווקא הרגיעו את המצב בכבישים, נכון? עשיתם איזושהי בדיקה של השנה לעומת שנה שעברה? כן, אנחנו ראינו באמת ירידה מסוימת במספר ההרוגים. צריך לזכור רק שאנחנו רואים ירידה בתנועה, פחות אנשים נוסעים, פחות משתמשים ברכבים. הסגר תרם למעשה, אבל לצערנו לא לירידה שהייתה צפויה. כן. בירידה בהיקפי התנועה הייתה אמורה להיות ירידה הרבה יותר משמעותית מהירידה שאנחנו ראינו. מעניין מה שאתה אומר. אנחנו גם יודעים שבשנת 2019 מספר רוכבי הקורקינט החשמלי שנפגעו זינק. מה תוכל לומר לנו בעניין הזה? אנחנו רואים שזה ממש סכנת נפשות בתוך הערים. נכון מאוד. אנחנו באמת רואים עלייה מאוד מאוד גדולה גם במספר הרוכבים. הכניסה של הקורקינטים השיתופיים תרם לעלייה בהיקפי השימוש בקורקינטים, וכמובן גם עלייה במספר הנפגעים. הקורונה שדיברנו עליה גם כן יותר מקדמת את אותה
שימוש בתחבורה יחידנית, כמו שאנחנו קוראים, אם זה אופניים, אם זה קורקינט, והכלים החשמליים מגבירים את הסיכון. כמובן זה כלי שהרוכב בלי הגנה, הרבה פעמים אנחנו רואים רוכבים בלי כסדות, וצריך לטפל בנושא הזה. הטיפול דרך אגב הוא תשתיות, כי הקורקינטים והאופניים החשמליים יישארו איתם וכנראה ללא מעט זמן, צריך לדאוג לתשתיות, לבטיחות וכמובן גם לאכיפה. עורך הדין יניב יעקב, סמנכ"ל אור ירוק, תודה רבה לך, ושאנשים רק ישמרו על עצמם שם בכבישים ויסעו בזהירות. תודה רבה. תודה. עכשיו כלכלה, ההסתדרות הכריזה היום על סכסוך עבודה ומאיימת להשבית את המשק, זאת לאחר שעדיין לא הוסכם פתרון למחלוקת בנושא מימון ימי הבידוד. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, שלום, ערב טוב. כן, ערב טוב. אז איפה זה עומד עכשיו? כן, אז כמו שאנחנו יודעים, בהתחלה ימי הבידוד היו על חשבון העובדים והמעסיקים. בג"ץ פסל את העניין הזה. ארגוני המעסיקים, לפחות חלקם, ההסתדרות והאוצר, הגיעו להסכמה לגבי ימי הבידוד, ששני הימים הראשונים יהיו על חשבון העובדים, בשאר הימים המעסיקים והמדינה נושאים בנטל באופן שווה. זה אמור לעבור חלק, וזה בסדר וזה מקובל על כולם. ואז באה יושבת ראש ועדת המשנה לכלכלה קרן ברק והציעה ש במקומות עבודה קטנים עד 10 עובדים 75% יהיה על חשבון המדינה. האוצר הסכים, ביושב ראש ועדת העבודה חיים כץ, והציע שעד 23 עובדים הכל יהיה על חשבון המדינה. פה כבר האוצר לא הסכים, הדיון הופסק, אין שום החלטה. יש החלטת בג"ץ שצריך לעשות משהו, אף אחד לא עושה כלום. ההסתדרות מבחינתה מאיימת עכשיו בהשבתה כללית של המשק. הם אומרים שם, קודם כל הכריזו היום על סכסוך עבודה כדי שיהיה אפשר בעוד שבועיים להתחיל להשבית את המשק. הם אומרים בשלב הראשון מקומות עבודה שינצלו את העניין ויטילו את העלות על העובדים נפעל נגדם. אם יהיה פה, אם יהיו הרבה מקומות עבודה שיעשו את זה, אז גם איומי השבתה כללית של המשק בשיא משבר הקורונה נמצאים על השולחן. אני מאמין שזה רק איומים, זה לא הגיוני שכזה דבר באמת יקרה. כן, באמת לא יאמן בשיא משבר הקורונה. עניין נוסף איתך, ארז, האם ישראל וארקיע בדרך למיזוג? כן, אני מקווה שלא, כי זה לא הגיוני. תראי, לישראל הגישו 4 הצעות, ביניהם גם כנפיים שהייתה בעלת השליטה באלעל, גם רמי לוי, הצעה מאוד מעניינת, וגם האחים נקש, הבעלים של ארקיע, שמציעים מיזוג. הבעיה היא כזו, תראי ליטל, ישראל היום היא החברה, חברת התעופה הישראלית היחידה שעובדת באופן מלא, שהעובדים שלה והטייסים לא יצאו לחל"ת, הורידו בשכר בהתנדבות, הנהלה מצוינת, החברה אגב הרווחית היחידה והיחידה שלא הושבתה במהלך משבר הקורונה. אלעל הושבתה לחלוטין, חזרה לטוס באופן חלקי, ארקיע כמעט ולא טסה בכלל, רוב הטייסים בחל"ת, גם רוב הטייסים של אלעל בחל"ת. על ישראל צריך לשמור, יש שם מרקם מאוד יפה בין ההנהלה והעובדים, צריך בעלים שמבין את זה, כי כרגע זו חברת התעופה היחידה. אלעל תהיה בקשיים מאוד קשים, יהיה לתחרות מול הקווים במזרח, מול חברות התעופה של האמירויות ובחריין שמושקעות מאוד ויתנו שירותים בקווים האלה. ענף התעופה פה בקשיים, באי ודאות גדולה, גם אלעל, גם ארקיע. ישראל כרגע צריך לשמור עליה, היא החברה, אגב היא גם החברה כרגע שמביאה ישראלים שנתקעים במדינות אחרות והכל, צריך לוודא ששומרים עליה גם בעסקת הרכש הזאת. כן, לא פשוט בכלל. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה. אנחנו חוזרים לסוגיית הקורונה, ומצטרף אלינו עכשיו מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, וגם היועץ החדש של השר אמיר אוחנה לענייני אכיפת קורונה. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אולי נתחיל מהעצות הפרקטיות, כיועץ החדש של השר לביטחון הפנים, מה העצות החדשות שאתה נתת לשר אוחנה בעניין אכיפת הקורונה, הנחיות הקורונה? להתמקד במתן כלים לציבור לזהות את הסיכון שהוא עלול לגרום לאחרים ולעצמו ולתפקד בהתאם. מה זה אומר? זה אומר שמאז שהאנושות זוכרת את עצמה, הדרך להתמודד עם מגפה זה לזהות נשאים, לזהות את המגעים שלהם ולזהות אזורים נגועים שיש בהם התפרצות ולבודד אותם מהמקומות הבריאים.
זה הדבר הכי פשוט והכי נכון לעשות. אנחנו בישראל מזהים נסעים, מזהים מגעים, אבל אנחנו לא מבודדים אזורים. זאת אומרת, היום לדוגמה, אם תל אביב היא אדומה ומקום וירושלים צהובה, אנשים עוברים חופשי ביניהם, אין איזה שהן הנחיות למעט מקומות שממש מצויים בכתר. אבל זה בדיוק העניין, שכל שיטת הרמזור של פרופסור גמזו לא ממש הוכיח את עצמה. כלומר, ראינו אנשים עובדים בעיר אחת, נוסעים לעיר אחרת, המדינה הזו מאוד קטנה, היה מאוד מאוד קשה לאכוף את ההנחיות או את השיטה הזו. אני לא מדבר על רמזור, אני מדבר על משהו אחר. בוא אני, תסביר. אני אסביר. אנחנו היום יודעים, בעצם במפקדת אלון יש נתונים, באיזה מקומות יש התפרצות של הדבקה בקהילה, ובאיזה מקומות יש פחות הדבקה. כשהדבקה בקהילה, הכוונה שמצאת נשא מאומת, ואתה לא יודע מי ידביק אותו, או מי נחשף אליו. עכשיו, רוב הישראלים, לפי מפה שהכין משרד התחבורה, מעל 80% מהישראלים לא יוצאים מהאזור שלהם ביום-יום. זאת אומרת, אם אתה מחלק את הארץ ל-33 אזורי יוממות, אז לדוגמה, דרומה מבאר שבע זה אזור, כל יהודה ושומרון הם אזור, רמת הגולן והסביבה ליד זה גם כן אזור. רוב גדול של האנשים, מעל 80%, לא יוצאים מהאזור הזה באופן טבעי ביום-יום. אם לדוגמה, אתה מחלק את ישראל לאזורים האלו, ואז מדרג כל אזור לפי עוצמת ההדבקה בקהילה, כן. ובעצם אומרים לאנשים שגרים שם, כמו שאתם בודקים איזה גביר לפני שאתם יוצאים, לאן בדיוק אתם הולכים ואיך, תעשו כל מאמץ שאתם יכולים, לא לעבור בין אזורים בצבעים שונים. אז אני חייבת באמת לשאול אותך אם אתה... כן, אז אני חייבת באמת לשאול אותך, מאיר, כי כל הזמן יש את המחשבה הזו בין הרצון להוריד את התחלואה וגם לא לפגוע במשק ובכלכלה, אז אני חייבת לשאול אותך איפה אתה עם השבוע הזה שבו חנויות הרחוב נפתחות, בתי הספר חזרו לפעילות, האם אתה מוטרד? אני מוטרד לא מזה, לא מהטקטיקה, מהפרטים של הטקטיקה, מה נפתח ואיך, אני מוטרד מזה שעדיין אין לנו אסטרטגיה. בעצם כשאתם מסתכלים על המצגות של המל"ל, היעד הלאומי הרשמי של ממשלת ישראל הוא הכלה של המגפה. עכשיו, הכלה זה משהו שאתה עושה כמו הקפאת מצב באירוע טרור עם בני ערובה, בזמן שאתה מנסה להבין את האירוע, אתה מכיל אותו. אבל אחר כך אתה קובע אסטרטגיה ואתה חותר להשיג אותה. כן. אין דבר כזה הכלה לאורך זמן במגפה מהסוג של הקורונה, כי הכלה, המשמעות שלה היא התפרצות, סגר שלישי, רק עניין של זמן. צריך להציב אסטרטגיה לאומית שאנחנו את הנגיף הזה ממגרים. אנחנו רואים מאירופה ואין חיים בצל הנגיף. גרמניה הייתה מדינת הדגל חודשים, היה נראה שמסתדר לה מצוין. נכון. פתאום התפרצות. וביום בודד יש לי יותר נדבקים מחודשים קודם. אז באמת לצד שוודיה ואנגליה, שבתחילת הדרך נקטו בגישה של חיים לצד הנגיף, איזה מדינות הציבו יעד של אפס תחלואה, ואיפה הן היום? האם זה עבד להן? האם למדנו משהו מהמתודות שלהן? המון מדינות. מדינת הדגל היא טיואן, כמובן, כי היא הצליחה בלי סגר ובלי שום צעדים קיצוניים להגיע לאפס הדבקה בקהילה. לסיים את האירוע עם 7 נפטרים על 23.8 מיליון נפש, הם חיים היום כרגיל. זה מדהים. בלי סגר בשום שלב. דרום קוריאה גם כן מתמודדת יפה. סין שירדה מאלפי נדבקים ביום לכמעט אפס כרגע. טיואן ווייטנאם, שהיא מדינה מאוד ענייה עם 100 מיליון נפש, מה שהם עשו מדהים. הם בודדו מעגלים שני, שלישי ורביעי של מגעים. כשיש לך מעט מאוד נשאים זה עובד כמו קסם. והצליחו בעצם להכיל את המגפה מאוד מהר, מאוד בזול, עם אלפים בודדים שנדבקים, הם חיים כרגיל כבר חודשים. כן, למרות שעכשיו אנחנו רואים שוב הדבקות בקרב אותם חוזרים מחול, מאות של חולים שחזרו מטורקיה ומדינות שונות. זה משהו אחר, אני דיברתי על וייטנאם. טורקיה, יש לנו בעיה מאוד קשה במדינת ישראל, שאנחנו מתעדפים את הדברים הלא נכונים. ממשלת ישראל, לדוגמה, כמעט שחתה באיומים את ממשלת יוון כדי שיקבלו תיירים מישראל, למרות שישראל הייתה אדומה ויוון ירוקה. אז עכשיו כל מה שהרווחנו זה שיוון עכשיו אדומה, אנחנו אדומים, ותיירים ישראלים נוסעים לטייל ביוון וחוזרים עם קורונה. אני מכיר אישית לפחות מקרה אחד כזה של משפחה שלמה שנדבקה. כן. אין סיבה להתאמץ בשביל זה. אם למישהו מאוד חשוב לטוס לחול, אני לא רואה סיבה למנוע ממנו. אבל אין סיבה שברמה הלאומית נעשה כל מאמץ לעודד את זה. ושוב, הבעיה היא לא הטקטיקה. זה שנפתחות עכשיו הפנימיות של הציונות הדתית, זה אסון, נקודה, זה לא קשור. אבל לא על זה אני מדבר. אנחנו חייבים יעד לאומי, כי בלי יעד, עסק, אפילו פלאפל לא יכול לנצח בלי יעד. אז מדינה שנלחמת במגפה, בלי יעד, מה קורה איתנו? כן, אז נקווה באמת שהעצות שלך יחלחלו הלאה לגורמים המשפיעים. מאיר רובין, מנכ״ל פורום קהלת, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה, רק בריאות. אמן.
יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. רבה הראשי לשעבר של בריטניה ואחד מההוגים היהודים החשובים בעשורים האחרונים, הרב יונתן זקס, הלך לעולמו בגיל 72 לאחר מאבק ממושך במחלת הסרטן. הרב זקס הוסמך לרבנות בישיבת עץ חיים בלונדון, היה בעל תואר ראשון מאוניברסיטת קיימברידג' ודוקטורט מקינגס קולג' בלונדון. מצטרף אלינו הרב מנחם בומבך, ראש רשת חינוכית נצח. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. ספר לי על ההיכרות האישית שלך עם הרב ג'ונתן זקס. האמת היא שביקרתי לפני כמה שנים אצלו בבית בלונדון. באנו כמשלחת מטעם גשר. נדמה לי שגם את פעם מצרפת במשלחת כזאת. גם אני הייתי במשלחת של גשר, נכון. ולמדנו יחד, למדנו על מנהיגות, ויצאתי ממש מתפעם מהתפיסות, מרוח הדעת שלו, מהגישה בכלל לחיים. ומאושר הלשוני ומהרעיונות שלו שהוקסנתי, ומאז אני שומר איתו על קשר. האמת היא שכבר לפני שהייתי אצלו בבית כבר נפגשתי עם הרעיונות שלו, ובאמת אני חושב שאיבדנו היום אחד מהדמויות הגדולות שהיו כאן, אפילו אולי היסטורית. שהוא היה באמת ידוע בגישה היותר ליברלית שלו, יותר מכילה, גם בענייני גיור, ניסה לייצר איזושהי מטריה ליהודי אנגליה, מטריה יותר רחבה, אפשר לומר. אז קודם כל אפשר לומר שהוא, כל מי שהכיר אותו, הוא ידע להכיל את הכל, הוא ידע לגעת בכולם, הוא ידע לדבר בפני יהודים ושלא יהודים, אבל בסוף הוא היה מאוד מחויב הלכתית. ואני חושב שאחד הדברים הגדולים שהוא הביא, וזה אולי אנשים לא יהודים מספיק, זה שיש מתח מובנה בשאלת המסורת והמודרנה. המפגש הזה הוא באופן טבעי, באופן אינרנטי, הוא תמיד מייצר איזשהו מתח. ורב זקס הגיע והציע תשתית רעיונית כל כך עשירה, שלא רק שמפגיש בין הדברים, אלא מייצר השלמה. שמכיר את הספר שלו, השותפות הגדולה, מדבר ממש על העונה הימנית ועונה השמאלית, על המפגש בין מדע לאמונה. אז כל מי שהכיר הבין שהיה באמת מחויב הלכתית. ולכן הוא גם אפשר לעצמו לפעמים למתוח את הגבולות, אבל מתוך יראת שמיים. הוא אדם שכדי שם שמיים בכל הליכותיו, על כך אין שום ברירה. כן. אני יכול לספר לך ש... בכלל, הוא היה יהודי מאוד מאוד מיוחד. אני לפני כמה שנים הייתי בכנס פה בישראל, בכנס אחדות ירושלים, וניגשתי אליו אחרי הכנס, ואשתו עמדה לצידו, ואמרתי לו, רב, אתה יודע שאני גם כחרדי, אין ליל שבת שאני לא לומד את הדבר תורה שלך. וככה באופן ספונטני חיבק אותי. מי שמכיר את הרב זקס, לא כל כך מהר לחבק, ואשתו אמרה לי שאני אדע לחיבוק מאוד נדיר. וואו. הוא היה באמת יהודי מיוחד. אני יכול לספר משהו, אנקדוטה נוספת? כן. יש זמן? בטח, בטח. כשהיינו אצלו בבית, ככה ברוח טובה אחרי שלמדנו, אמרתי לו, זה היה בדיוק התקופה שהיה מעבר בין רבנים הראשים בישראל. ואז אמרתי לו, אולי רב זקס תבוא לישראל ולשמש כצ'יף רבי. אז הוא אמר שפה בלונדון את יכול להיות רב במשך 20 שנה, כי פה אין לך באמת סמכות, רק אחריות. לעומת זאת, בישראל יש הרבה מאוד סמכות וכמעט אין אחריות, וזה מה שמוליד שחיתויות. אז ככה שהוא מעדיף להישאר כאן... ולא להתלכלך בפוליטיקה של הרבנות. בפוליטיקה הישראלית, כן. מעניין, וגם היו לו קשרים ענפים בבית המלוכה הבריטי, נכון? זהו, האמת היא שנחשפתי לזה, ונחשפתי לסיפור מרתק, שפעם בנימין נתניהו נכנס לראש הממשלה, ובדיוק אז יונתן יצא, הרב יונתן לורד. יצא מבית המלוכה, וראש הממשלה אומר לו, עכשיו פגשתי את הרב שלי. אני לא בטוח שלנתניהו יש רב, אבל ראש ממשלת בריטניה היה רב. מדהים. הוא היה מתייעץ איתו. האמת היא שכולם החשיבו אותו. אני חושב שאחד הדברים המדהימים שהאיש הזה הביא, שזה באמת מרתק, שגם כל הדתות המונותאיסטיות, למשל הנצרות והאסלאם, קיבלו אותו, הבינו את השפה שלו, וידעו לכבד את היהודי. הוא עמד בגאון, בעוז רוח, ותמיד בנפש אצילית. היה משהו כל כך מיוחד. אני חושב שמי שפגש אותו, הרגיש איזשהו יראת כבוד. אין ספק. אחד הדברים המדהימים שלנו, הוא אמר במפגש, במשלחת אחרת שאני הייתי בא עם גשר, הוא אמר שאחד מעמודי התווך הכי גדולים ביהדות, או המשפט הכי חשוב, הוא שמה ישראל. ואז הוא אמר, לא בגלל שהשם אלוקן הוא השם אחד, אלא כי כמה חשוב להאזין, להקשיב, לשמוע את האחר, כמה זה צריך להיות ממש עמוד התווך שלנו כיהודים, וזה היה משפט ככה מאוד מאוד יפה. בכלל, כל הזמן דיבר על הרוח ועל החיים
לצד הרוח, וכמה חשוב להיות בן אדם רוחני, ושזה יהיה עמוד התווך בחיים שלך, ואני חושבת שכתביו ימשיכו להישאר איתנו עוד דורות קדימה. הרב מנחם בומבך, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. הלילה ב-10:30 עדן הראל מארחת את יוצא האח הגדול, אביחי אוחנה. בואו נראה קטע מתוך התוכנית. אז עכשיו אתה לבד, רווק, מחפש זוגיות, לא מחפש זוגיות, אתה יותר בלבד שלך עכשיו, רוצה זוגיות, מה? לא, אני לא מתרגל, לא חושב על זה אפילו. קודם כל אני חושב איזה תארי, אני... עוד מתאבל על הפרידה? לא, אני לא מתאבל על כלום. אני לא מתאבל בכללי, כאילו, אין לך... למה? לא, אוקיי, לא מילה טובה. אתה עוד עצוב? אוקיי, אתה עוד עצוב על הפרידה? אתה חי עוד את העצב? לא, אני לא חי שום עצב. אני במקום שהוא... כן, אני שונא את זה. אני כאילו, אני שליליות גם, אני יש אצלי קטע, אם מישהו... כי הלכת קיצון. בדיוק. היית בדיכאון, אמרת, זהו, אני כבר לא יש. אין, אל תדבר איתי על עצבות. אל תדבר איתי על כבדות גם, נושאים כבדים, כאילו, אל תדבר איתי, כי זה לא רלוונטי. אנחנו חישגש ונעופה, כאילו. כן, אז זה הלילה ב-10:30. אנחנו עכשיו איתך, ג'ו זבולוני ממיאמי. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל, ערב טוב לצופים בבית. כן, אז ממש עכשיו אנחנו מקבלים את הכותרת של CNN, לפי מה שהם אומרים, מלניה טראמפ מנסה לשכנע את דונלד טראמפ להכיר בהפסד. אוקיי, כרגע, בליבה של הדמוקרטיה כאן בארצות הברית, עומדת הסוגיה הזאת של הסופרים קורט. אין מצב שהאמריקנים או העם האמריקני יסכים לעוול הזה שנעשה לנשיא. יש כאן כל מיני קייסים של פרוד, קייסים של מרמה, מכונות שהיה להם כביכול גליץ' כזה ואחר, כן? 6,000 אצבעות, קולות, עברו מדונלד טראמפ לג'ו ביידן, כן. במחוז אחד. שלא נדבר על 47 מחוזות, רק במישיגן. השאלה, ג'וי, באמת, השאלה, ג'וי, באמת עוד יש לו סיכוי. כלומר, גם אם יספרו עכשיו מחדש, וגם אם הוא יעבור את כל השלבים השונים במערכת המשפט, עוד, האם באמת עוד יש לו סיכוי, כי הפערים באמת גדולים מדי? אוקיי, יש סיכוי גדול מאוד גם, אני אומר. אני אסביר גם למה. בפנסילבניה לבד, 138,000 מעטפות הגיעו ב-4 בבוקר של יום רביעי. השופט של בית המשפט העליון, אליטו, אמר בבירור בפסקה שלו שכל ההצבעות האלה, כל הקולות האלה, להפריד אותם. הסיבה שהוא רצה להפריד אותם זה מכיוון שזה נגד החוק האמריקאי והחוקה האמריקנית לקבל קולות או הצבעות, את הבלוטים האלה, אחרי 8 בלילה ביום שלישי. אם תסתכלי על הפער במישיגן ותסתכלי רק על 138,000 האלה, שדרך אגב, כולם, שומו שמיים, היו רק ביידן, אפילו כל אחד לא לטראמפ, אז יש לנו סיכוי ענק לנצח במישיגן. אותו דבר בפנסילבניה, אותו דבר בג'ורג'יה, נורת קרוליינה כבר שלנו. רק צריכים לציית לחוק ופשוט בכל הכוח להיכנס בבית המשפט העליון. כן, אז אתה אומר שזה עוד לא עבוד לגמרי, כך לפי תומכיו של טראמפ, ג'ו זבולוני ממיאמי, תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לך, ליטל. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר אחרי חצי שבוע חורפי. בימים הקרובים תחול עלייה קלה בטמפרטורות ויהיה מעט חם מהרגיל העונה. גשמים מקומיים צפויים לרדת בכל רחבי הארץ וקיים חשש לשיטפונות. יהיה מעונן חלקית מחר ללא שינוי בטמפרטורות. בצפון הארץ ינשבו רוחות מזרחיות ערות. והנה לפני סיום, צילום מרהיב של מתניה טאוסיג. אין לנו את הצילום, אנחנו ננסה להראות לכם את הצילום מחר, צילום של סדרת ברקים בדרום תל אביב. מיד אחרינו עודד מנשה, ובשבע שמעון ריקלין, המשך צפייה מהנה ולהתראות.